חברים, כאן בולדוג. עכשיו אני הולך להראות לכם מה התאים שיש לי בה. תסתכלו. אוקיי, הנה התיק, תגידו לי להתחדש, תיק חדש. קנו לי אותו, הנה. זה התא הראשון, אין בו דברים. כאילו, בעצם אין בו כלום, כי לא עשיתי, כי לא השתמשתי בו בעצם. פה זה התא של האוכל, פה זה דיסק-און-קי, ופה זה למתן נייד. רק מי שלא יודע, אני אוהד מכבי חיפה. פה זה דברים, תסתכלו, יש לי קלמר אותו דבר, וזה דברים שיש לי בתיק. יש לי עוד 3 תאים אם אני לא טועה. הנה עכשיו אתם כבר הצצתם לתא. פה יש לי כדורים. הנה אלה הכדורים שאני יש לי כדורגל שולחן, אז אני משחק איתם בכדורגל שולחן בבית ספר. הנה אחרת אתם תראו, זה הכפכפים של אבא שלי, הכל טוב יפה. עכשיו אני אראה לכם איתה, הנה יש פה אותה. תגידו בתגובות להתחדש. ואם אתם זה, אז יעלה עוד מעט סרטון. כאילו, לא יעלה סרטון, כן יעלה סרטון. אז תהיו מעודכנים. הנה, זה כל בעצם כל התיק שלי. תודה, אם נהנתם, הכל בסדר.